you done? יש לנו עוד שני מתחרים לקטגוריה זו. במקום השני, במקום השני זכה מתחרה מספר 63, מאור, ובמקום הראשון, שי, 65. אוקיי, שופטים, אנחנו נבצע את פוזות החובה, אז נא להסתכל, נא לקבוע. דאבל בייספס מלפנים, פרונט דאבל בייספס. משולש מלפנים. עמדו מהצד אל השופטים, חזה מהצד, סייד צ'סט. ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד. עמדו עם הגב אל השופטים, דאבל בייספס מאחור. משולש מאחור, משולש מאחור. להסתובב עם הפנים לשופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים. ופוזה האחרונה, פול מסל, מוסט מסקולר. ברשותכם, פרי פוזינג, פוזות חופשי עד שהשופטים יקבלו החלטה. Thank you.
אוקיי, שנייה לפני ההכרזה על מי מנצח מבין שני האלופים האלה. יש לנו את ה-Best Poser, או יותר נכון, אתם הצבעתם על Best Poserית. אהבתם את ההופעה שלה על הבמה. המנצחת היא ירדן עבדי צדק, מתחרה מספר 3. אוקיי, תודה רבה. אני רוצה להכריז, תודה. אוקיי, אז יש לנו זוכה, אלוף האלופים, בודי בילדינג 2018, פיתוח גוף טבעי, עם הרבה מחיאות כפיים, מתחרה מספר 66, סניר אזולאי. חברים, תודה רבה לכולם, שיהיה לילה טוב, כושר גופני, תמשיכו לעבוד, תמשיכו להתאמן. שיהיה סוף שבוע נעים לכולם.